קורה חברים? אנחנו עטייפים, היום אנחנו בסרטון חדש של GTA אונליין, אנחנו במשימה כזאת של הריגות. זה טוב. זה אפשר לצאת גם יפה. זה בקבוצות, ביי. זה החבר של שמשון עם בן זונה, יבוא לפה הומו. כפי שאתם רואים, הקבוצה שלי מלכה, אז גם אנחנו מובילים. יא בן של זונה! אתם רואים? הייתה צפירה, אז הוא עומד ככה ולא. נו, תיכנסס! לך תרביץ. סוז! הוא איתנו. זה כולם עליו. לא, זה הכחולים נגד האדומים, אבל אנחנו הכחולים, זאת אומרת שגם לנו יהיה ווינר. אבל כולם היו עליו קודם. נו, כי זה כל אחד, אבל אנחנו רוצים, זה זכותנו. לך, יא טורקי מסריח! לך, יא טורקי! לא! טורקי בן זונה. זהו, עכשיו החברים שלנו הורגים אותו. אל תדאגו חברים, אנחנו עוד ננצח את הראונד הזה. לא נקבל לוזר או פייל, אנחנו נקבל ווינר, ג'ון סינה. לא יא בן זונה. תרביץ לו, פאק ליש. לא, יא טורקי בן זונה! יא טורקי זין בתחת מוצץ לדמי. לא, הם בני זונות, פשוט. וואי, הקבוצה שלי עומדת להפסיד את זה, אבל אנחנו עדיין מובילים, אבל... פאק. טוב, אני אצטרך הרבה כברים. אז אתה יכול להשתמש בפצצות? הוא ישן בפנה. אין פה רובים, זה רק אגרופים. אומייגאד, אם היה פה רובים זה היה קל. סוכה בלד! תחזור מאיפה שבאת, יא בן זונה. תראה, כולם על אחד. לך, יא נינג'ה! כולם על הנינג'ה מזדהה. מת. סקלו. אתם גרועים, יא. כן. what the fuck, איזה לאגר. איזה גליץ'. לא, זה לאגר. פאק. I have a סוק. הם נוקמים. אבל אנחנו מובילים 22-17. כי הרגנו 22 אנשים? לא, זה כל הקבוצה ביחד. איך הגעתם לשם, יא מפגרים? רגע, אתם לא אומרים שאפשר. וואלה, סבבה. לא, יא בן זונה. אנס. מה? אתם רואים? הוא לאגר. ברמות. פאק, הקבוצה שלי עומדת. תיקו בקילים, אסור למות. I have a סוכה בלד. מה זה? זה לא חשוב את הקיל. מה? זה לא חשוב. טוב, זה כן. הם מובילים. וואו. יא טורקי בן זונה! טוב, הקבוצה שלי התפרקה. טוב, דור, אנחנו צריכים... רנטון, טוטויה, קטן, יקושן. מה אתה עושה שם בסמאון, יא בן זונה? תצא. איזה חמוד. אתה יכול לשתף עבודת צוות, במקום זה אתה עושה זין בתח. יש פה חברים? זה החרא שהפרות עושות ביום אחד. זה גרעינים, דור. אתה לא... דור, אתה יודע מה זה גרעין? כן. מה זה? אחד. הקבוצה שלי התפרקה. GG, גודלק, תמדה. אנחנו בקלאש רויאל? יש פה אנס. בסוף הסרטון... יש פה אונס. יש פה אומו. 30? הוא נרדם על הספסל במשחק כדורגל. מה יש לי? חברים, הקבוצה שלנו בפיגור, אבל אנחנו עוד ננצח. I have a סוכה. 31. הם מובילים לנו ב6. נו, תתקרב לטורקי בן. לא. 2 1, זה לא כוחות. יא בני זונות, זה לא כוחות. 33, 26. 34, 35. אל תדאג, אנחנו עוד ננצח. דור, הם מובילים לנו ב9. תבוא לפה, יא בן זונה. דור, הם מובילים לנו ב9. 10. אוי, יא בן זונה! אתה חושב אני יחקי? לאגר מזדיין! זהו, דור, אנחנו מפסידים את זה. יש לנו גם 10 דקות. 10 דקות? דור, עוד 3 דקות אנחנו מסיימים את הסרטון, כי אין זמן.
נעשה לזה חלק שני. וואי, הם מובילים ב10. מיגד. חברים, לא משאירים חברים, יא מחמוד. מחמוד החמוד, מה יש לי? לא, תרביץ לו. תודה, תנקס. יש לו קפיצות זמן. יאקר, ילאגר לקר. פוקו. על כלום HP אני עושה. או, על כלום HP. אתם כמעט מורידים. זה כלום HP ואני הורג אתכם. תהיה איזה בושות, אני אוכל תכף סנקס. סקר, הוא פשוט יש לו קפיצות זמן. לא, הם לאגרים. לאגרים. יש לו קפיצות זמן. תסתכלו, אני מניאק. טוב, עוד 3 דקות בערך נסתיים לנו סרטון 2. דור הולך לעשות להם פוש. שמתי להם ארמור. יהיה להם קשה להרוג, שמתי בדי ארמור יותר חזק. מבדי. סוקה בלט, אתה... זה לכל הקבוצה שמת? לא, רק עליי. לא הכל פה זה לכל הקבוצה, אוקיי? אוקיי. אחד נפל. יא בן זונה. תעזוב את חבר שלי. מאיפה הוא מרביץ לו? מה זה? יאללה, גראקר. זהו, הם אקרים, הם מובילים לנו 51. הם לא אקרים, הם פשוט לאגרים. יש להם קפיצות זמן. זה שמשון. אנס מנומס. לכי אנס, הוא מנסה לאנוס אותי, הוא אומר. דור, יש להם 50, לנו יש רק 40, הם מובילים לנו ב-13. חכו, נעצור שנייה. טוב, חזרנו. היה לנו בעיות טכניות. והם מובילים לנו 64-46. אין נפסיד. אני אצביע פשוט, זהו. יש שם את המקום חרבון של הטורקי. אני אראה לכם אותו. טוב, דור, סרטון. עוד דקה מגיע לסיומו. פר פה. דור, עוד פחות מדקה אנחנו מסיימים את הסרטון. בסדר, אתה לא צריך להגיד. טוב, אם אנחנו כבר מסיימים את הסרטון, אנחנו נעצור שנייה ואנחנו נגיד כמה דברים חשובים. טוב, אז מקווה שנהנתם, אנחנו נעשה עוד סרטות. דור בינתיים משחק בזה, בחלק השני אנחנו נראה לכם. ומה? דור ומה? ויאללה ביי, נראה לכם ששכחתי. טוב, אנחנו נראה לכם עוד חלק קטן ויאללה. טוב, הקרב ממשיך. טוב חברים, מקווה שנהנתם. תנו לייק נוסף ויאללה ביי. עדיינו ביי. עדיינו ביי. עוד 11 שניות. אתם רואים? עמדתי לצפירה והמניאק הרב. טוב, עוד 3 שניות נגמר הסרטון.